חישבו על כך. אם כולנו היינו מחנכים את ילדינו לשחק שחמט בגיל קטן, לא הייתי אומר במקום לשחק בפלייסטיישן או לשחק כדורסל בחוץ, אלא בנוסף כהעשרה. העולם היה נראה אחרת. אני רוצה לדבר על כך שהיום מחירי הדירות עולות. מה זה אומר? חשבתם על זה? אנחנו הרי מתלוננים. איך יכול להיות? 1,700,000, 1,500,000. עולה דירה שאם תלכו לכל מדינה שהיא בעולם השלישי, היא תעלה משהו כמו $1,000. אז איך יכול להיות שבירושלים, עיר הקודש, זה עולה כל כך יקר וזה כל הזמן עולה ועולה? התשובה שלי, יש כאן עניין מאוד מאוד חזק. כדי לגור בירושלים, כדי לחיות בירושלים, זה עולה הרבה הרבה כסף. למה? כי ירושלים זה לא עוד סתם מקום, לא עוד סתם עיר. זאת העיר שבית המקדש הראשון, השני, ובעזרת השם השלישי, נמצא בה. הייתם חושבים שכל כך קל לקנות בה דירה רגילה ופשוטה? חישבו על כך.